טויוטה לנד קרוזר 250 החדשה. תראו איזה יופי שהלקוח מוכן להתחדש בשטיחים עוד לפני המסירה. דגם חדש שקיבלנו, מאוד מאוד מיוחד, שהוא מגיע גם לשורה השלישית, ואני כבר אראה לכם. דיוקים כמובן הכי מדויקים שיש, כמו שכבר הספקתם להכיר אותי. נכנסה פה גם את הגבעה באמצע, ופה זה מגיע גם שטיח לשורה השלישית. תראו עד לאיפה מגיע השטיח. נכנס גם מתחת לכיסאות האמצעיים. תראו איזה יופי של סט. הוא יכול כבר לצאת לשטח, לא מפחד, לא מבוץ, לא מלכלוכים. הכל מוגן, הכל מכוסה. אם גם אתם רוצים, www.amircustom.co.il, תתחדשו.